אומרת הגמרא, תנא, אישה כחמת מלא צואה, הגוף שלה דומה לשק מלא צואה. נכון או לא? ופיה מלא דם, מלא דם של נידה וכו'. מה גבר נמשך לאישה? למה? שם זה עולם האמת. שם אין תאווה של נשים בכלל. שם רואים שאישה זה נוד מלא צואה וחמת וכו', רואים את המציאות. יש נשים סתומות. אל תתפלאו למה גברים רוצחים נשים. אין לה שליטה עצמית. היא מאבדת את השליטה העצמית. 3 כוסות יין גורמים לה לאבד שליטה. 4, אפילו חמור טובעת בשוק ואינה מקפדת. היא יכולה לרצות כל מי שלא יהיה. ברחוב, לעיני כל. אין לה שום שליטה שיכורה. אז האישה באופן טבעי צריכה את הדבר הזה לשים בושם, כיוון שבאופן טבעי הריח שלה הוא פחות טוב, זה מה שחז"ל אומרים. והאיש באופן טבעי לא צריך את זה. שגבר מריח בושם, זה עושה לו בלגן בראש. לא שמעתי מעולם דבר כזה שנשים שייכות לרוח. נשים רוחניות, קשקוש. פשוט לא נכון. תפיסות רוחניות גבוהות, זה לא מצפים. בדרך כלל אנשים הם לא שם. אין להם לא אינטואיציה, יש, אבל הכל שם, זאת אומרת, הכל שם בולבל. תראה, בימינו אין כלום. ששולחים אותם בהמוניהם לאוניברסיטאות, אז הם נהיו גאונות גדולות. לא. בחורילות כאלה. שהאישה, מה זה אישה? אישה זה דבר בלי סרט, בלי דעת. בזמנו לימדתי במדרשה לבנות. ואני אמרתי שבת שלא שורית לי שלא תיכנס. זאת אומרת, א' שיעשו משהו חיובי, זמן שהם בזבזות את הזמן. לפחות צור כיפות,